נשמה, תראי אותך, איך את עם המסטיק שלך, לא עשת אותו שוב ושוב, בוטחת אותו ככה, ומעלה גרה כמו פרה, מה זה? אין לך שומה. אבל בפרשה שלנו שמיני לומדים איך את כפרה, יכולה להיות כפרה, כמו פרה, אבל כשרה. פרה שהיא בהמה, יכולה להיות כשרה אם היא מפריסה פרסה שעושה עד שסע ומעלה גרה. אבל בואי תשמעי, איך הבהמה שפח יכולה להפוך להיות כשרה. מה היא עושה פרה כשהיא מעלה גרה, היא לועסת, מחזירה, מאבדת שוב. אבל עכשיו תקשיבי לי טוב, את יכולה להיות בהמה שמעלה גרה ועומדת במקום, כמו עם המסטיק, לועסת שוב ושוב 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 ולא עושה כלום, עומדת במקום, כמו סטיק באנגלית. מסטיק שנשאר סטיק, עומד במקום, אותו דבר, בלי שינוי, בלי תזוזה. אבל אפשר גם לעשות שינוי, התחדשות, מסטיק שהוא לא סטיק, שהוא כבר מסטיק, טיק טיק טיק, את מבינה אותי? שזה כבר בתנועה, דינמיקה, התחדשות, את לוקחת משהו, רעיון, את לומדת אותו כדי להתקדם, מחזירה אותו, עוד פעם חושבת, עוד פעם מהכלא, טיק, וכל פעם זה מזיז תוך קדימה, טיק טיק טיק, את פרה אמיתית, מעלה גרה אמיתית. זה לא לתקר אותו טוב, זה להפוך כל חזרה לשינוי. אז נשמה, לא מעלה גרה מסטיק, סטיק, אלא מסטיק של טיק טיק טיק, של חיים שזזים ומשתנים. הלו, תראי לי איך את עם המסטיק, תעשי לי, יפה מאוד, תראי איך את מעלה גרה, איזה פרה, פרזין, גם פרה. לא עלב כפרה, לא עלב, זה היה בצחוק, זה משל, מה, פרה כפרה, לא באמת, נו מסטיק, טיק טיק טיק, נו, לא סטיק, נו, את עמדי במקום. נו משל, יאללה, טוב, עזבי, בלי מסטיק, רוצה טופי במקום, טוב, יאללה, שבת שלום.